מה היה עם החזון איש, הרב ירשמה? איזה רבנות? רבנות דבריינס מייזר. מה היה? הוא היה תמיד נוסע על החזון איש, הוא היה צריך לבין בהם. נו. אז הוא סיפר, ככה אני, זכור לי, שפעם אחת מצאו את החזון איש, הקרית הייתה בצד הזה, הוא ישן לצד השני. מה קרה? שאלו אותו, היי תוכן, אם כבר נכנסת, תיכנס על יד הקרית. תשאר על הקרית? אז הוא אמר, תשמע מה שהוא ענה, איזה המילוס בטוי ראש היה, הוא אמר. נו. אם היה לי כוח ללכת עד הקרית, לא הייתי הולך. כבר נפלתי. מה אני יכול לעשות? כל זמן שהיה לי כוח ללמוד, לא הלכתי לשאול, נכון? וואו. מתי הלך לשאול? נפלתי. נפלתי. אז נפלתי גם. אם הייתי נופל כאן, הייתי נופל כאן. פתאום נפלתי כאן. אז מה? נפלתי לפעול על הקרית. איפה שהשם רוצה, אני נופל. נפלתי אלו על הקרית. זה היה. זכוס היוגן עלינו. לא, אתה שואל מה זה חנית? הספרים. המינוס, המינוס שם. הוא דרך אגב דחף את סבא שלי, את סבא שלי, גם אבא שלי נבחן אצלו כל שבוע, בכל חודש בתפארת סיר, אבא שלי למד. אבל סבא שלי רבי יוינשטיינסל, אז הוא את ההלוך יוימיס, הוא יצד את זה בהכוונתו, כל הרעיון של ההלוך יוימיס, החזון איש, איזה המילוס.